בבא בסרה דף נון ט. אנחנו מתחילים במשנה באמצע עמוד הקודם. המרזב, מה זה מרזב? יש לנו בראש הגג, כיוון שיורדים גשמים על הגג ולא רוצים שהם יישארו שם, אז מתקינים מזחלה מסביב לכל הגג. זה תעלה כזאת שקולטת את כל המים. אבל כדי שהמים לא יישארו במזחלה, עושים צינור שמנקז את כל המים החוצה, זה נקרא מרזב. אז המרזב אין לו חזקה. זאת אומרת, אדם שהחזיק להוציא מרזב לחצר חברו, אין לזה חזקה. ויש למקומו חזקה. אז מה הכוונה? הגמרא מיד תשאל, מה הפירוש אין לו ומה יש לו? נחכה לגמרא. המזחלה זה אותה תעלה שקולטת את המים סביבות הגג, יש לה חזקה. סולם המצרי, שזה סולם קטן שהוא לא קבוע, אין לו חזקה. כי אם שמת סולם אצלי בחצר, אני לא מקפיד. ולצורי, זה סולם יותר גדול שהוא כבר קבוע, יש לו חזקה. אם הוא מונח פה 3 שנים, סימן שזה ברשות. חלון המצרית, אדם שפותח חלון קטן, בשביל להסתכל דרכו ולשמור על הגינה שלו, אני יודע מה, אין לה חזקה. ולצורית, שזה חלון גדול, שזה קבוע, בן אדם לא מסכים שיפתחו לו חלון כזה גדול לחצר שלו, יש לה חזקה, בוודאי הוא עשה את זה ברשות. והרשב"א מציין מה שהגמרא אומרת בסוף הסוגיה, שבתנאי שלא פתחו את זה לאור. אבל חלון שפתחו לאור, אפילו חלון הכי קטן שיהיה, זה דבר קבוע, ויש לו חזקה. איזוהי חלון המצרית כל שאין ראשו של אדם יכול להיכנס לתוכה. רב יהודה אומר, אם יש לה מלבן, אם יש בתוך החלון כאלה משקוף מלמעלה או מלמטה, מימין ומשמאל, כי אין פתח, אף על פי שאין ראשו של אדם יכול להיכנס לתוכה, הרי זו חזוק. ככה בידי חולק על תנקם. חוזרת הגמרא לתחילת המשנה, מהי המרזב? אין לו חזקה ויש למקומו חזקה. מה זה הוא ומה זה מקומו? אומר רב יהודה, אומר שמו אל אחי קמא. המרזב אין לו חזקה מרוח אחת, ויש למקומו חזקה משתי רוחות. בוא נגיד שבעל הבית הזה, יש לו צד אחד שפונה לחצר של השכן, והוא יש לו שם המרזב. אם השכן רוצה להגיד לו, תזיז את המרזב מצד זה, יותר ימינה, יותר שמאלה, זכותו של בעל החצר לתבוע את זה. אבל אם הוא אומר לו, תסלק בכלל את המרזב מן החצר שלי, זה אין לו זכות. זה הכוונה, אין לו חזקה, אבל יש למקומו חזקה, לשיר פה מרזב, זה יש לו חזקה. רב חנינא אמר, פירוש שני, פירוש אחר הוא חולק. המרזב אין לו חזקה, שאם היה ארוך מקצרו, ויש למקומו חזקה, שאם בא לעוקרו, אינו עוקרו. רבי ירמיה בר אבא אמר, המרזב אין לו חזקה, שאם רוצה לבנות תחתיו, בונה. אם בעל החצר רוצה לבנות מתחת למרזב, יכול לבנות. ויש למקומו חזקה, שאם בא לעוקרו, אינו עוקרו. אז יש לנו 3 פירושים. בודקת הגמרא לפי המשך המשנה. מה כתוב? תנן, המזחלה יש לה חזקה. בישלמה למאן דאמר, הנוכתרתי. בישלמה לשתי הפירושים הראשונים. שפיר. שמה אמרנו? או לפי הפירוש הראשון, מרזב אפשר להזיז, מזחלה לא. לפי הפירוש השני, אם היה ארוך מקצרו, מזחלה זה לא שייך, אין דבר כזה. אלא למאן דאמר, לפי הפירוש השלישי, שבמרזב, אם רצה לבנות תחתיו בונה, למה במזחלה לא? מה אין אף כלי? מינו, מה אכפת לו לבעל המזחלה, שבעל החצר יבנה פה קיר מתחת? עונה גמרא, אחרי במזחלה של בניין עסקינה. ואמר לי, לא ניחה לי, תתרע השיטוי. כשאתה תבנה את הקיר שלך, אתה תערער את המזחלה שלי והיא תיפול. אז למה במרזב אי אפשר לומר את זה? אז פירוש ראשון אומר הרשב"א, מרזב לא חשיב כל כך. ואפילו אם הוא של בניין, אפשר לבנות תחתיו. פירוש שני אומר הרשב"א, שמרזב בדרך כלל הוא מעץ, ומזחלה בדרך כלל היא מאבן. אומר רבי יהודה, אומר שמואל, צינור המקלח מים לחצר חברו.
הוא בא, בא על הגג לסתמו, בא על הגג עכשיו רוצה להזיז את המרזב לצד אחר. בא על החצר מעכב עליו, אומר לו, אני רוצה את המים. למה? ואמר לי, כאיך דעת קנית עליך חצר דידי למשדה במאיה? אז אותו דבר לדידי, נמי, קני לי מאיה להגרוך, אני קניתי אותה. בגלל זה נתרציתי. אז זה כמו מקח, ששני הצדדים לא יכולים להתחרט. איתמר, רבו שי אמר מעכב, רב חם אמר אינו מעכב. רבו שי היה הבן, אבל היה גדול מאוד בדורו. לכן הוא נזכר ראשון. רב חם איזה אביו של רבו שי, הוא אומר אינו מעכב. אזל שאל לו לרבי ביסא, שהוא היה הסבא, זאת אומרת אביו של רב חמה, אמר לו הוא מעכב. אז הסבא סובר כמו הנכד. קרא אלי רומי בר חומה, והחוט המשולש לו במהרה ינתק. זאת אומרת, כמו שהגמרא דורשת בבוא מציעא, שכתוב לו, ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך, אם יש שלוש דורות שעוסקים בתורה, תורה מחזרת על אכסניה שלה. ותוספות כאן אומר חידוש, שדווקא במקרה כזה, ששלושתם ראו זה את זה. זה רבו שיה, בנו של רב חמה, בנו של רבי ביסא. זאת אומרת, זה רבו שיה, זה שסובר כמו הסבא שלו, כמו זקנו. סולם המצרי אין לו חזוק. איך דומה סולם המצרי שהוא קטן, שהוא לא קבוע, אמרי דבר רבי הנקול שאין לו ארבעה חבקין, אין לו ארבעה שליבות. חלון המצרית אין לה חזקה, והמשנה נותנת הסבר מה זה חלון המצרית. שאתה אמרה, מה ישנה גבי סולם דה? לא מפרש. לא אמרו מה זה סולם קטן. ומה ישנה גבי חלון דה מפרש? עונה הגמרא, משום דקובאי פלוגי רבי יהודה בסייפה, כדי שלהביא את המחלוקת של רבי יהודה בסייפה, היו חייבים להסביר מה תנא קמא סובר. אומר רב זעירא, למטה מארבע אמות יש לו חזקה, ויכול למחות. כל מה שאמרנו במשנה שחלון צורי, שזה חלון גדול, יש לו חזקה, זה רק אם זה גם צורי, גם גדול, וגם נמוך, הוא למטה מארבע אמות, אז זה מפריע לו. אם הוא פתח כזה חלון, יש לו חזקה. ויכול למחות. מה זאת אומרת יכול למחות? אם הוא פותח לו כזה חלון, בעל החצר, אומר לו, אל תפתח כזה חלון. ולכן, אם הוא החזיק את זה שלוש שנים, יש לו חזקה. למעלה מארבע אמות, אין לו חזקה. כי כיוון שזה גבוה, זה לא היה מפריע לו. ואינו יכול למחות. גם כשהוא פותח לו כזה חלון, הוא לא יכול למחות בו ולהגיד לו, אל תפתח. כי זה לא מפריע לו. ורבי לא יאמר, אפילו למעלה מארבע אמות אין לו חזקה. בנקודה הזאת הוא מסכים, אבל מה הוא אומר? ויכול למחות. אם הוא פותח לו כזה חלון, הוא יכול להגיד לו, אל תפתח. אפילו שזה למעלה מארבע אמות. לכאורה למה? מה אכפת לו? זה סתם מידה סדום לכאורה. אז למה מקופין למידה סדום כמו מפלגת? אמר סבר קופין, זה רב זעירא. ורבי לא סבר, אין קופין. לא, זה כולן מקופין. אז למה רבי לא אומר שהוא יכול למחות? ושי נוחד אמר לי, זימנין דמותיו תשרשיף את אותוך. לפעמים אתה תושיב איזה שרפרף מתחתיך, וקיימת ותטפס ככה, וכוחוזיס, לא רוצה שתוכל לראות אותי. ההוא דעת לקמי דרבמי. רשב"ם אומר, הוא היה רוצה לעשות חלון צורי למעלה בארבע אמות, וחבר שלו לא הסכים. שדו לקמי דרבא בבר ממול. אומר לי, אביד לי כרבי לא. שמה? שהוא יכול למחות, אל תפתח את החלון. אומר שמואל הוא לאורה, אדם שפתח חלון בשבילו, אפילו הוא פתח אותו כלשהו, לא משנה הגודל, יש לו חזוק, כי חלון לאור זה דבר קבוע, אי אפשר להסתדר בלעדיו. אומרת המשנה, המשנה שלנו הולכת לעסוק בנזקי ראייה. נזק ראייה, אנחנו יודעים, זה שמי נזק. הזיז, עד טפח, יש לו חזקה. אדם שיש לו כותל סמוך לחצר, והוא הוציא בכותל הזה זיז. עד טפח, אם הוא הזיז, אם הזיז הזה הוא זיז שגדול, טפח ומעלה, זאת אומרת, מי כמה שיהיה עד טפח, יש לו חזקה. סימן שהוא קנה את הרשות לשים את הזיז הזה, ובעל החצר לא יוכל לפרק לו את הזיז, ולהגיד לו, אני רוצה לבנות פה קיר. או להגיד לו, אל תשתמש בזיז שלך. ויכול למחות. כשאדם מוציא לך זיז לחצור שלך של טפח, אתה יכול למחות בו. וממילא אם לא מחיתה, יש לו חזקה. פחות מטפח, אם הזיז הזה קטנצ'יק, אין לו חזקה.
מי בעל החצר רוצה לבנות שם ולפרק את הזיז, הוא מפרק לו את זה. ואין יכול למחות. אז פה, הגמרת תבר, מי לא יכול למחות? מה הכוונה לא יכול למחות? אומר רב אסי, אומר רב מני, ואמר לו, אומר רב יעקב, אומר רב מני. החזיק בטפח, החזיק בארבע. אם הוא החזיק בזיז של טפח, אז הוא החזיק בזיז של ארבעה טפחים. מה קומה? למה? מה ההיגיון הפשוט בזה? אומר רבה יחי כמה, החזיק רוחב טפח במשך ארבע, החזיק ברוחב ארבע. אם הוא נתן לו רשות להוציא ארבעה טפחים, אז הוא נתן לו רשות למקום חשוב, אז הוא יכול להחזיק גם כן ארבע על ארבע. אבל אם זה שלוש על טפח, אז הוא לא יכול לעשות אותו שלוש על שלוש, זה כבר לא. או אם זה עשר על ארבע, הוא הרשה לו רק עשר על ארבע. החידוש כאן זה רק אם הוא נתן לו אורך של ארבעה טפחים, יכול גם רוחב של ארבעה טפחים. טוב, פחות מטפח, שזה זיז קטן, אין לו חזקה. כי בעל החצר לא הקפיד. ואינו יכול למחות. אומר אבון אלו שנו אל הבעל הגג ובעל החצר. בעל הגג, היינו בעל הזיז, לא יכול להגיד לבעל החצר, אל תשתמש בזיז שלי. לא נכון. או הוא לא יכול להגיד לו לפרק את זה כשהוא בונה שם כותל. אבל בעל החצר בבעל הגג יכול למחות. הוא יכול להגיד לו, אני לא מסכים שתוציא אפילו זיז קטנצ'יק. ורב יהודה אמר, אפילו בעל חצר ובעל הגג אינו יכול למחות. לכאורה למה? למה שהוא לא יכול למחות? הרי הוא יכול להסתכל לו בחצר ולעשות לו איזה קריאה. למה, באיזה קריאה כל מפלגה? ומה סבר, שמי עזק, ומה סבר, לא ישמי עזק. אולי רב יהודה סבר שאיזה קריאה לא שמי נזק. לא, דכולי על משמי עזק. ושי נוחד אמר לי, לתשמיש תלוחז, יראי, זה זיז קטנצ'יק, הוא לא ראוי לי לתשמיש גמור. למה איך זה למית לבימידי? לתלות עליו כל מיני חפצים? מהדר נאה פה, ותעלי לבי, כל פעם שאני אשתמש עם הזיז לכיוון החצר שלך, אני מסובב את הראש ותולה עליו. ואידך, אז מה סובר אבונה? אמר לו, זים לינדה באיתת. לפעמים תפחד לסובב את הראש שלא טיפול, אז אתה תסתכל עליי בחצר. יותר מזה, אתה תסתכל עליי ותתרץ את זה בזה שאתה פחדת לתלות עם ראש בלי שלא מסתכל. לא יפתח אדם חלונותיו לחצר השותפים. אדם שהוא שותף בחצר, אסור לו לפתוח פה עוד חלון, זה איזה קריאה, הוא מפריע לשכנים. לקח בית בחצר אחרת, יש לו בית בחצר אחת, והוא קנה בית בחצר הסמוכה, והוא רוצה לפתוח את הבית לאותו חצר, לחצר שלו הראשונה. לא יפתחנה בחצר השותפים, כי הוא מרבה עליהם את העוברים ושבים. בנה עלייה על גבי ביתו, לא יפתחנה לחצר השותפים. אלא אם רצה, בונה את החדר לפנים מביתו, הוא בונה עלייה על גבי ביתו, הוא פותחה לתוך ביתו. הגמרא כבר תשאל מה ההבדל בין שני המקרים. מתחילה הגמרא לדון. אמרת, לא יפתח אדם חלונותיו לחצר השותפים. מה יערה לחצר השותפים? אפילו לחצר חברו, נאמה לו. עונה הגמרא, לא מי בואה כומר, לא מי בואה לחצר חברו, שאני לא יכול לפתוח חלונות מהבית שלי לחצר של מישהו אחר, זה לא, אלא לחצר השותפים, שאני שותף כאן בחצר, דה אמר לו, הייתי חושב שיכול להגיד לו, סוף סוף הקובעית הצטנוע מינוי בחצר, בין ככה אני הרי מסתובב כאן בחצר, ואתה צריך להצטנע ממני, אז מה אכפת לך שאני פותח חלון? כומר שמלון דה אמר לי, עד הידנה בחצר, ובהנה הצטנוע מינוך. עד עכשיו, נגיד את הפירוש השני, כשאתה היית בחצר הייתי צריך להצטנע ממך. עכשיו, השתו אפילו כשאתה בבית, נמי בעיני הצטנוע ממנו. כי אתה מסתכל דרך החלון. תונו רבונו מעשה באדם אחד שפתח חלוניו לחצר השותפים, הוא בא לפני רבי שמואל ברבי יוסי. אמר לו, החזקת בני, החזקת. למה? שיטת רבי שמואל ברבי יוסי כאן, שכל תשמיש כזה, שאדם החזיק, והוא לא מחה בו לאלתר, מוכח שהוא מחה לו. לאלתר רב החזוק, לא צריך שלוש שנים. אז הרשב"ם אומר שהגמרא למעלה בדף מ"א מצטטת, שרב יהודה ורבי שמואל סוברים שחזוק בפונוב לאלתר רב החזוק. בא לפני רב חייא, אמר, יגעת ופתחת, יגעו סתום. הרשב"ם למעלה, כשהוא מצטט את זה, אומר, יגעת בני, יגעת. יגעת ופתחת, תסתום. אומר רב נחמן, ולסתום? אם יש לי חלון. ובא אחד בנה פה קיר וסתם לי את החלון ולא מחיתי, לאלתר רב החזוק. שאין אדם עשוי שסותמים אורו בפניו ושותק, ודאי הוא מחר את הזכות.
אמרנו בסוף המשנה, לקח בית בחוצר השוטים, לא הבטחנו לחוצר השוטים. מה איתה? מפני שמרבה עליהם את הדרך. אמס, איפה, תמשיך ותקרא, אלא אם רצה, בונה את החדר לפני מביתו, בונה עלייה לגבי ביתו. למה מותר? אבל לא מרבה עליו את הדרך. הוא אמר, רבו להם החדר שמותר שחלקו לשניים. הוא אומר, עלייה, הפתאי, הפתאי זה יציע כזה. היינו בתוך רוחב החדר, הוא בנה כזה קומה. אבל אם לבנות בניין נוסף, עוד חדר או עוד עלייה, זה אסור. כיוון שהוא מרבה כאן את ההולכים בחצר. עד כאן דף נונטס.